טוב, שלום לכולם, שמי רונן, אני מנהל מוצר ב-OpenShift. אני לא אדבר על הרודמאפ, אני יותר אדבר על הגרסה האחרונה, על 4.10 ששוחררה לפני כשבוע, ובאמת ניתן לכם טעימה קטנה מאוד מהדברים שיש שם. לפני שאני אתחיל, כמו שאתם יודעים, רדט היא חברת פחות פתוח. רוב הפיתוח וחלק גדול מהאינוביישן למעשה מגיע מהקומיוניטיז. מה שאתם רואים כאן, כל הלוגויים הם למעשה הפרויקטים השונים בקומיוניטיז שמרכיבים את OpenShift. אם אני זוכר נכון, יש כאן בסביבות ה-75 פרויקטים. אז קודם כל אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ובאמת להודות לכל מי שתורם לקוד הפתוח. זה עוזר מאוד, ואתם רואים באמת את הדברים הגדולים שאפשר לעשות בעזרתם. עבד, טוב. גרסת 4.10 מבוססת על קריאו 1.23 ועל קוברנטיס 1.23. הדברים היותר גדולים שנכנסו בקוברנטיס 1.23, הראשון קודם כל זה כל הקלאסטרים בצורה דפולטיבית מגיעים עם דואל סטאק, זאת אומרת IPv4 ו-IPv6 מגיעים. מבחינתנו אין שינוי גדול, כי אנחנו כבר למעשה עובדים בצורה הזו כבר מ-4.8. פוד סקיוריטי, זה דבר שמאוד נכנס לקוברנטיס, אנחנו באפסטרים מאוד מאוד תומכים בדבר הזה, ואנחנו ממשיכים לתרום בתחום הזה. ב-4.11 כבר אנחנו נתחיל לראות את הפירות הראשונים של הדבר הזה שאנחנו נתמוך בו. לגבי סטורג' CSI, כמובן שבקוברנטיס יש כל הזמן עבודה של להעביר את ה-entries, drivers, להיות CSI. אנחנו כמובן, ברגע שהדברים האלה זזים, אנחנו תומכים בזה בצורה שקופה לחלוטין. Supply chain זה משהו גם כן שהתחיל לקבל buzz בקוברנטיס, למעשה הצורה שבה משחררים את כל הפודים, הגיעו ל-level 1 compliance, וכמובן שאנחנו מאמצים את הדבר הזה ועוזרים גם שם. מה שאתם רואים כאן זה ה-roadmap, כמו שאמרתי, אני לא יכול לדבר על זה, כיוון שאין לנו הרבה זמן. באופן כללי, מה שאתם רואים ב-Q1 זה מה ששוחרר עכשיו בגרסת 4.10, מה ששוחרר לפני שבוע. שני העמודות הבאות זה למעשה ה-roadmap. אתם תוכלו לראות את הדבר הזה בהמשך, בלי שום קשר, יש לרדט כל רבעון בערך, אנחנו עושים שני סשנים, אחד נקרא, שמשדרים אותם בלייב דרך אגב, אחד נקרא What's New, שזה אחרי כל גרסה שמשחררים, מה נכנס לגרסה, הסשן השני זה What's Next, שמדבר באמת על הרודמאפ של ה-2-3 גרסאות הקרובות, לדעתי הגרסה, יש לנו את ה-What's New בעוד בערך חודש, יש לגרסה הבאה, כבר אנחנו נהיה את הסשן הבא. אז מומלץ לראות, ובאמת תוכלו לראות שם פירוט הרבה יותר של כל הדברים שמצוינים פה. אוקיי. עוד דבר שרציתי לציין. בגרסה הנוכחית, אנחנו הכנסנו 45 RFEs, זאת אומרת, Request for Enhancements, שהגיעו מלקוחות. פיצ'רים חדשים שאנחנו מקבלים בקשות מלקוחות להכניס. הרבה מאוד מהם הם סביב נטוורק, הנטוורק שכל אחד כמובן בנוי אחרת, אז זה מאוד טבעי שנראה שם הרבה בקשות. בנוסף לזה, הרבה מאוד דברים שהולך לעשות דיבאג ותיקון של הקלאסטר אם צריך. אז זה באמת זה רק היי-לבל של הדברים האלה, אבל אם אתם רוצים, אם יש לכם פידבק נוסף, כמובן אתם יכולים לגשת אלינו. בנוסף לזה, יש לנו כאן בוס בחוץ של ה-UXD-טים שלנו בכניסה. נשמח לשמוע אם יש לכם בקשות, רעיונות של דברים שאנחנו צריכים להכניס למוצר. ופה. טוב, עכשיו בואו נדבר באמת על הדברים שנכנסו למוצר. אז OpenShift, מי שמכיר או לא מכיר, יש לנו למעשה שתי שיטות להתקין OpenShift. אחד זה IPI, Installer Provided Infrastructure, שלמעשה האינסטולר שלנו מתקין גם את ה-Infrastructure, מקנפג את כל ה-Infrastructure ואז מתקין את OpenShift. השיטה השנייה זה UPI, User Provided Infrastructure, שפה אתם, האדמיניסטרטורס, למעשה מגדירים את התשתיות, את כל הקונפיגורציה, זה נותן לכם יכולת יותר גדולה לקנפג כמובן את הדברים, את הנטוורקינג וכל הדברים שאתם רוצים. ומה שאתם רואים פה למעשה זה העננים שנתמכים בשתי השיטות האלה. אז הדברים החדשים שנכנסו זה קודם כל Azure Stack Hub,
היה פעם רק UPI, עכשיו נתמך גם ב-IPI. בנוסף לזה אנחנו תומכים בשני עננים חדשים, אחד זה IBM Cloud והשני זה Alibaba Cloud. אז אם אתם זוכרים את הדמו שעשו פה קודם, איך אתם מעבירים למעשה אפליקציות בין שני עננים, למעשה היכולת הזאת היא זמינה בשבילכם עבור כל העננים האלה. לגבי ARM, ARM, מחשבים מבוססי ARM, מתחילים לתפוס תאוצה, ואנחנו באמת רואים שיותר ויותר אנשים ולקוחות מסתכלים על זה, יש קצת באז סביב זה, גם אפל דיברו על סרברים מבוססי ARM, וכבר יש אינסטנסים כאלה ב-AWS. אז לכן בגרסה 4.10, אנחנו תומכים במחשבים מבוססי ARM ב-AWS ו-On-Prem. כרגע בעיקר הקור הגדול של OpenShift תומך בזה, זאת אומרת יש לנו לוגינג ו-ACM, Advanced Classroom Manager כבר תומך בזה, Storage כרגע נתמך רק EBS ו-NFS, אנחנו עושים הרבה מאוד מאמצים כמובן שעוד ועוד קומפוננטות של OpenShift יתמכו ב-ARM וזה יגיע מהר מאוד. אז באמת עם ARM, מחשבי ARM זה מה שאתם מסתכלים עליהם, אנחנו תומכים בזה כבר עכשיו והתמיכה בזה תלך ותגדל. לגבי upgrades ו-installation, אז אני לא יודע כמה מכירים כאן את ה-EOS. EOS זה Extended Upgrade Support. למעשה, החל מ-4.8, כל גרסה זוגית של OpenShift, זאת אומרת, 4.8, 4.10, 4.12, מוגדרת כגרסת EOS. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו נותנים לכם צורה מהירה יותר ובטוחה יותר לעשות upgrade בין הגרסאות האלה. אתם יכולים לשדרג מגרסת 4.8, 4.8.14 במקרה הזה, ל-4.10 בעזרת ריבוט אחד של הנוד. זאת אומרת, הנודים יעברו אוטומטית מ-4.8 ל-4.10, לא צריך לעבור בדרך, דרך 4.9. הדבר הזה כמובן חוסך לכם ריבוט אחד לסרבר. בנוסף לזה, upgrade aware scheduler, בזמן האפגרייד, ינסה להעביר את הפודים מנוד שעדיין לא עושה אפגרייד לנוד שכבר עשה את האפגרייד הזה. מה שזה אומר, זה אומר שפחות ריסטארט, שהפודים יצטרכו לעשות פחות ריסטארט. הדבר הזה סך הכל תורם כמובן לתהליך אפגרייד גם יותר מהיר וגם יותר בטוח. לגבי Disconnected Environments, אני יודע שיש פה הרבה כאלה שצריכים את זה ועובדים בשיטה הזאת, זאת אומרת, Disconnected אומר שאין לכם גישה ל-registry של Reddit, ואתם צריכים לנסה להכיר את הדבר הזה אצלכם בסביבה. אז בשביל דבר כזה מה שצריך זה שני דברים. אחד, כמובן, אתם צריכים את כל האימג'ים, את ה-Helm chart שלכם, שיהיה לכם. דבר שני, אתם צריכים איזשהו מקום, איזשהו registry, פרטי שבו אתם מחזיקים את כל הקומפוננטות השונות. ב-4.10 אנחנו הצגנו מה שנקרא Mirror Registry, שהוא למעשה registry פרטי, מבוסס קווי של רדט, שאתם יכולים להרים אצלכם בסביבה תוך פחות מחמש דקות. זה הבקט שמחזיק לכם את כל הקומפוננטות שאתם רוצים. הדבר השני, אנחנו למעשה מציגים עכשיו מה שנקרא OC Mirror Command. OC Mirror, מה שהוא אומר, מה שהוא נותן לכם, הוא נותן לכם יכולת להגדיר בעזרת קובץ טקסט איזה קומפוננטות אתם רוצים למשוך לתוך הרג'יסטרי שלכם. אם זה, שוב, איזה אימג'ז, איזה אופרטורים, דברים פרטיים שלכם, הלם צ'ארטס, את כל אתם מגדירים בקובץ טקסט הזה, זה גם מאפשר לכם להקטין את כמות הדברים שאתם צורכים, שאתם רוצים לשים על הרג'יסטרי. דבר נוסף שזה נותן, הוא גם נותן לכם לעשות אפגריד. אם אתם תריצו את הפקודה הזאת עוד פעם, מה שהוא יעשה, הוא ילך וימשוך אך ורק את כל העדכונים לכל הדברים שאתם שמתם ברג'יסטרי שלכם, ואז האפגריד הזה ל-Private Registry יהיה הרבה הרבה יותר מהיר. שני דברים לגבי אופרטורים. OpenShift Sandbox Containers, מבוסס על קאטה קונטיינרס. OpenShift Sandbox Containers נותן לכם אפשרות להריץ קונטיינרים בסביבה מבודדת לחלוטין. אם אתם צריכים להריץ קונטיינרים בסביבה מבודדת, שלא יהיה להם גישה לקרנל, או שפודים אחרים לא יוכלו לגשת אליהם,
זה הפתרון שלכם. הדבר הזה יצר GA בגרסה 4.10. הדברים העיקריים שהצגנו יחד עם ה-GA שלו, אחד זה למעשה יכולת לעשות pre-requirement check בזמן ההתקנה. זאת אומרת, כשאתם מרצים את ההתקנה, הוא ירוץ על כל הנודים שמוגדר לו להתקין את Sandbox containers עליהם, יבדוק שהם כולם עומדים ב-prerequisites, צריך כל מיני דברים שקשורים לווירטואליזציה שם, ואז ימשיך את ההתקנה. דבר שני, זה כל מיני מטריקות של מוניטורינג של הדברים האלה, אז בנוסף למוניטורינג של הקונטיינרים, כמובן, שאתם מריצים, הוא גם נותן לכם מוניטורינג על כל סביבת הווירטואליזציה שמריצה את הקונטיינרים האלה. והדבר השלישי, זה גם דיבאג יותר קל. זאת אומרת, חוץ מלראות את הדיבאגים של הפוד, אתם תוכלו גם לראות את הדיבאגים של הווירטואל משין שרצים שם ושל הסביבה, ושוב, זה יעזור לכם להבין מה קורה בתוך הקונטיינר הזה שאתם מריצים בצורה מבודדת. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה OpenShift Virtualization. אני לא יודע כמה אתם מכירים את זה. הנה, כבר דואגים כאן מהקהל שנגמר לי הזמן. OpenShift Virtualization זה מעשה היכולת להריץ virtual machines בתוך OpenShift, בתוך פודים, ולנהל את הכל ב-API אחד בודד. אז הדבר הזה כבר קיים למעשה מגרסה, כבר שנה וחצי, יותר משנה וחצי. בגרסה האחרונה מה שאנחנו הוספנו זה היכולת לחבר את ה-VM'ים שרצים בתוך OpenShift לסרוויס מש, ואז למעשה מקבלים את אותן יכולות של סקיורטי והמוניטורינג וההגדרות שאתם עושים לפודים רגילים בסרוויס מש, אתם יכולים לעשות גם ל-Virtual Machine שלכם. דן יהיה פה עוד בערך חצי שעה וידבר על CubeVirt ויסביר יותר על הפרויקט הזה. זהו, תודה רבה.